הנה אורי, לבוא לשבת כבר ליד השולחן או להתקרב לשולחן. מרק זל, עמית ברק, בוא לשבת שם. יותם, תבוא לשבת ליד השולחן. אנחנו עושים עברית-אנגלית. עוד לא מתחילים, תמשיכו מוזיקה. שלום לבני שפרן, לוחם למען ירושלים. אנחנו מבקשים מכל הקהל הקדוש הזה, we're asking all of you, אנחנו מבקשים שתרימו שלטים, take signs, דגלים, take flags, תהיו פה מסביב קרוב לדוברים, join us, come closer to the table. שושי, בואי ליד השולחן גם. יש עוד כיסאות מאחורה, we have more chairs in the back. הכיסאות פה צריכים להיות מלאים. לשבת איתנו. הלו. אנחנו שמחים, אנחנו לא שמחים שאנחנו צריכים להיות פה, אבל אנחנו שמחים לראות אתכם, כמה אנשים שלא ראינו הרבה זמן. We're not happy that we had to be here, but we are happy to see you. שלום, וגם חדשים, ברוכים הבאים. מאיפה את? מירושלים? יפה מאוד, כל הכבוד. שלום, מאיר. גם בחוץ יש את השלט, מאוד חשוב בחוץ. מה זה? בסדר. Hi, how are you? No. אחד, שתיים, שלוש. בודקים את המיקרופונים. מה עם המוזיקה? היא הסתיימה? קצת מוזיקה על ירושלים. אם לא עלה את ירושלים, על ראש שמחתי. נתחיל עם שיר. יוסף, יש את מיקרופון? יש עוד אנשים בדרך, לא כולם מכירים את הפקקים של ירושלים.
There's still people on their way. We're going to start really soon. Not everybody is aware of the incredible traffic jams in Jerusalem. We are blessed with traffic jams because there's a lot of Jews here, thank God. But for those friends and family of yours who can't come, למי שלא יכול להגיע, תגידו להם שיש שידור ישיר בערוץ 7, there's live broadcast on ערוץ 7, בעברית ובאנגלית, in Hebrew and in English, and also on the 70 web, on the 70 Facebook page. שלום לענת רוט, פורום שילו, שלום לג'ף דרבי, שלום ל... נומי כאן, רגבים. יוסף. עוד מעט מגיע מישהו עם אור שנצטרך לחבר כשמתחיל להכשיר. דודי, יש לנו חברה אחרונה שמגיעה את האור הזה, היא הולכת להכשיר עוד מעט, אז יש לך ככה לזה? רשומה? חברים, אנחנו רוצים להתחיל. מרק זל, please come and sit at the head of the table here together with עמיחי בוערן, נילין, עורך דין נילין האורי, שושי פה, יותם מהפורם המשפטי, חיים סילברשטיין, בוא לשבת פה. תמלו פה את הכיסאות בבקשה. Please, we want to come and start. We're calling upon all of you to come closer. נא להתקרב. אנחנו מדברים עברית ואנגלית. It will be in Hebrew and English. Whatever is said in Hebrew will be translated. Every paragraph. יאללה, בואי. צלמים, אפשר להתחיל? אוקיי. כן, תביאו פה מים כוסות, כן. מגינים על מדינת ישראל, על ירושלים. אם לא על ירושלים. מאיר אליפור, איפה אתה? שנייה, אתה יכול לבוא שנייה? איפה זורגר? עוד כיסאות פה. הנה רנה הגיע. רנה הגיע, אפשר להתחיל. יוסף, יוסף, בוא מהר. חלקו, תחלקו. לא, הוא צריך של הצלמים, לא? זה סבר לכם את הצורות. לא, עכשיו, שיהיה חושך. ערב טוב, ירושלים. ברוכים הבאים למשמרת הראשונה. בעזרת השם יהיו עוד. עד שנצליח במאבק
והקונסוליה לא תיפתח, בעזרת השם. ברוכים הבאים למייקל זון, שעלה לישראל לפני 5 ימים. כן, ברוך הבא. ברוכה הבאה, יפעת, שהגיעה מניו יורק. גם כן, השבוע. ולכבודך ירושלים התאספנו כאן הערב להישבע לך אמונים, לומר לך שוב, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימינים. Good evening, Jerusalem. We have gathered here tonight to swear our allegiance to you, to honor you, Jerusalem. To say again, if I forget thee, Jerusalem, may my right hand lose its skill. אנו, עמך ישראל, נציגים של 20 ארגונים המייצגים מאות אלפי אוהבי ארץ ישראל, נמצאים היום כאן במשמרת ראשונה, בסדרה, מכיוון שמאז שהתחלף השלטון בארצות הברית, נשמעות משם מנגינות חדשות, מנגינות שצורמות את האוזן, כמו הרצון להקים קונסוליה אמריקאית לפלסטינים בירושלים. We, the people of Israel, are here today representing 20 organizations, which I would like to quickly mention. We have here the Sovereignty Movement and the Sovereignty Youth. We have Lach Yerushalayim, HaKeren LeAdmot Yisrael, Tnuat Lavi, Israel is Forever, Yisrael Sheli, Israel Allies Foundation, HaForum HaMishpati, Canadians for Israel's Legal Rights, Keep Jerusalem Im Eshkachech, Keren Nachalat Atzmaut Israel Independence Fund, CCJH from Rabbi Pesach Lerner, Americans for Safe Israel, ZOA from Mort Klein, נאבקים על אדמות המדינה, עד כאן, אם תרצו, רגבים and Mozud, we are here representing, through those 20 organizations, hundreds of thousands of Land of Israel lovers. We are here today on the first vigil of a series, because since the change of administration in the United States, new melodies I heard from there, melodies that are discordant to the ear, such as the desire to establish an American consulate for Palestinians in Jerusalem. ואנו שואלות, למה צריך קונסוליה אמריקאית לפלסטינים בירושלים? הרי יש שגרירות כאן בירושלים, הנותנת שירותים ליהודים ולערבים. למה קונסוליה לפלסטינים בירושלים הייתה בכלל הבטחת בחירות של הנשיא ביידן? ולמה שר החוץ בלינקן מודיע שימשיך לפעול להקמת הקונסוליה למרות התנגדות ישראל? We ask, why is it necessary for there to be a consulate at the בכלל for Palestinians in Jerusalem? There is already an embassy to provide services to both Jews and Arabs. Why did President Biden make an election promise to establish a consulate for the Palestinians? And why does Secretary of State Blinken declare that he will continue to work for the establishment of a consulate despite Israel's opposition? התשובה לכל השאלות הנ"ל מדאיגה ומקוממת. יש כאן חתירה לחלוקת ירושלים והקמת מדינה פלסטינית. כל זה נעשה לא בסתר, לא במחתרת, אלא בגלוי. The answer to all these questions is worrisome and outrageous. There is an attempt by the Biden administration to divide Jerusalem and establish a Palestinian state. This is all done not in secrecy, not underground, but openly. איך ממשל ביידן יכול לקרוא לעצמו ידיד ישראל? כשהוא רומס ברגל גסה את רצון ממשלות ישראל, רומס את חוק ירושלים משנת 1980, בו כתוב שירושלים המאוחדת היא בירת ישראל, רומס את רצון רוב העם בישראל וריבונות ישראל. How can the Biden administration call itself a friend of Israel while brutally crushing the will of Israeli governments and of the majority of the Jewish people, trampling the Jerusalem Basic Law of 1980,
which clearly declares that Jerusalem, complete and united, is the capital of Israel, and undermining, and how can they call themselves friends of Israel when they undermine and show contempt for Israel's sovereignty in its capital? באפגניסטן האמריקאים זרו הרס וחורבן ובגדו בבעלי הברית שלהם. אנחנו לא ניתן להם להפוך אותנו לאפגניסטן. העם בישראל אומר בבירור, אל תיגעו בירושלים. In Afghanistan, the Americans sowed destruction and chaos and betrayed their allies. We will not allow them to turn us into Afghanistan. The people in Israel declare clearly, don't touch Jerusalem. אם חלילה ישראל תיכנע בעקבות ארצות הברית, תלכנה עוד מדינות שיקבעו דה פקטו שירושלים היא בירת פלסטין חלילה. הקמת קונסוליה אחרי שיש שגרירות פעילה אינה דומה להקמת קונסוליה שהוקמה ב-1844. אי אפשר להחזיר את המצב לתקופה האוטומנית. אולי ממשל ביידן בכלל רוצה להחזיר את הסולטן לכאן. If God forbid Israel surrenders, more countries will follow the United States and a Palestinian capital, God forbid, will be established de facto in Jerusalem. To establish a consulate when there is already an active embassy is not like establishing the consulate that was founded in 1844. People are trying to tell us that there used to be a consulate here, so what's the problem? No, we cannot return the situation to what it was during the Ottoman period. Perhaps the Biden administration would like to also restore the Sultan as well? והאמת היא שארצות הברית לא תוכל לפתוח את הקונסוליה כל עוד ישראל לא תאשר זאת. ולכן חייבת לשמוע מממשלת ישראל אמירה חד משמעית. ברוך השם, בינתיים ממשלת ישראל עומדת בלחץ. השר גדעון סער דחה מכל וכל את הרעיון. ראש הממשלה גם מתנגד, אבל ביקש לדחות את הטיפול בנושא לאחר עברת התקציב. אנו, המייצגים כאן עשרות ארגונים, פונים לראש הממשלה. אדוני ראש הממשלה, אנו מבקשים ממך אמירה ברורה, הצהרה מדינית שאינה משתמעת לשני פנים. אמור ועשה הכל כדי שבירושלים לא תקום קונסוליה פלסטינית, בכך תיבחן ממשלתך. The truth is that the United States cannot open the consulate as long as Israel doesn't approve it. Therefore, the Israeli government must make a clear statement. Meanwhile, thank God, the government is standing up to the pressure. Minister Gideon Saar has totally rejected the idea of the consulate. The Prime Minister also opposes it, but asked to postpone dealing with it until after the budget has passed. We here, who represents dozens of organizations, we appeal to the Prime Minister. Mr. Prime Minister, we ask you to make a clear statement, an unambiguous statement of policy. Say and do everything you can so that a Palestinian consulate will not be established in Jerusalem. Your government will be judged by this. אדוני ראש הממשלה, שמע מאיתנו אמירה ברורה שלא אנחנו אמרנו אותה, אלא ראש ממשלה קודם, שבימים אלה זה היורצייט שלו, בחגיגות 40 שנה לירושלים. וכך אמר יצחק רבין, אנו חלוקים בדעותינו מימין ומשמאל, יש לנו ויכוחים על דרך ועל מטרה. אני מאמין שאין לנו ויכוח על נושא אחד, שלמותה של ירושלים והמשך כינונה וביסוסה כבירתה של מדינת ישראל. אמרתי, אין שתי ירושלים, יש רק ירושלים אחת. מבחינתנו, ירושלים אינה נושא לפשרה. ירושלים הייתה שלנו, תהיה שלנו והיא שלנו, וכך תהיה לעולמי עד. Mr. Prime Minister, listen to the clear statement made by another Prime Minister of Israel, Yitzhak Rabin, at the celebration of Jerusalem after 40 years. Quote, we differ in our opinions between right and left. We have disputes over methods and goals. But I believe that we have no argument over one issue,
the integrity of Jerusalem, and that it shall continue to be the touchstone and basis as the capital of the state of Israel. Yesterday I said it, and I will repeat it today. There are no two Jerusalems. There is only one Jerusalem. There is only one Jerusalem. From our point of view, Jerusalem is not a subject for compromise. Jerusalem was ours, it shall be ours, it is ours, and will be ours forever. Yitzhak Rabin, 40 years after the liberation of Jerusalem, clear and resolute words. דברים ברורים ונחרצים. לאיומים מכיוון ממשל ביידן או כל גורם אחר יש רק מענה אחד. להבהיר גם בדיבורים, אבל גם במעשים שירושלים המאוחדת היא בירת ישראל. אנו קוראים לממשלת ישראל, זה הזמן לבנות באתרות, ב-E1, בהר חומה, בגבעת המטוס, זה הזמן להגדיל את אחיזתנו בשמעון הצדיק ולהכניס לשם עוד עשרות משפחות יהודיות. זה הזמן להגדיל את ירושלים ולהפוך אותה למטרופולין. And to the threats by the Biden administration or anybody else, there's only one answer. To convey with words, but also with deeds, that United Jerusalem is the capital of Israel. We call on the government of Israel, now is the time to build in Atarot, in E1, in Hachoma, in Givat HaMatos. Now is the time to increase our hold on Shimon HaTzadik and bring in dozens of more Jewish families. Now is the time to expand Jerusalem and turn it into a metropolis by adding Gush Etzion and Ma'ale Adumim and Binyamin, areas in Binyamin, to expand Jerusalem into a metropolis. הדובר הבא הוא אביחי בוארן, יושב ראש תנועת לביא. אביחי הוא שהקים עכשיו לאחרונה בזכותו באמת יישוב חדש שכבר שנים לא קם, היישוב עמיחי. אביחי, בבקשה. The next speaker is Avichai Bo-Aaron, chairman of the Lavi movement, who is behind the creation of the Yishuv. Amichai, bevakasha, please. Toda raba. Shalom lekulam. Bemachleket hamdina shel Arzot Habrit yoshvim anashim progressivim, anashim anti-israeliim, kmo Hedi Amar, ערבי לבנוני, אנטי-ישראלי, פרו-פלסטיני, שמבשרים בשורות רעות למדינת ישראל ולעם ישראל. רק השבוע הם ניסו להטיל עלינו שלוש גזרות. הפעם הראשונה שהם תקפו את ישראל הייתה כששר הביטחון הכריז על שישה ארגוני טרור פלסטיניים שקשורים לחזית העממית. ואמר דובר מחלקת המדינה, נד פרייס, לא אמרו לנו, לא סיפרו לנו, לא ביקשו את רשותנו. זו הייתה הפעם הראשונה. הפעם השנייה הייתה כשמדינת ישראל רצתה לאשר 3,000 יחידות דיור ביהודה ושומרון. ושוב קפצו החברים האלה ואמרו, לא סיפרו לנו, לא ביקשו מאיתנו רשות. בפעמיים האלה מדינת ישראל דחתה אותם. היא אכן הוציאה את ארגוני הטרור האלה אל מחוץ לחוק, ואכן היום אישרה 3,000 יחידות דיור. ועכשיו הגזרה השלישית, להקים כאן לידינו קונסוליה אמריקאית לפלסטינאים. קונסוליה שתתקע טריז בלב העיר ירושלים. ואנחנו קוראים מכאן לנפתלי בנט ולאיילת שקד. הם יגידו לכם שהקונסוליה הזאת היא קונסוליה ישנה. זה לא נכון. מאז שהייתה קונסוליה, מאז שנפתחה השגרירות, אין יותר קונסוליה כאן. הם יגידו לכם שזה הבטחת בחירות, אבל נפתלי, אתה יודע שהבטחת בחירות אפשר להפר. הם בונים על החולשה שלכם. כך אמר השבוע הדי אמר לישראלים שביקרו אותו. אנחנו יודעים שהממשלה הזאת חלשה. ואנחנו אומרים לכם, נפתלי בנט ואילת שקד, תהיו חזקים. כמו שהייתם חזקים פעמיים, גם בפעם השלישית, אל תיתנו להם את האישור שהם מחכים לו להקים קונסוליה אמריקאית לפלסטינאים בלב ירושלים. אנחנו לא נאפשר את זה.
ואנחנו אומרים לאיילת שקד ולנפתלי בנט, אם אתם תיתנו להם לפתוח כאן קונסוליה, זאת תהיה קריטת גט, זה יהיה גט קריטות מהימין הישראלי. אני רוצה לחזור על זה שוב. ישמע את זה כל ישראלי, כל ימני, כל אדם שמצטרף, שחלק מהמחנה הלאומי, נפתלי בנט ואיילת שקד, אם תאפשרו להם לפתוח פה קונסוליה אמריקאית, זו תהיה גט קריטות מהימין הישראלי ומהמחנה הלאומי. ואני רוצה לומר ברשותכם כמה מילים באנגלית. I want to say a few words in English. I hope President Biden and his associates will get the message. On Jerusalem, there's going to be a war. On Jerusalem, there's going to be a war. We're not going to give up on Jerusalem. For thousands of years, the Jewish people dreamed about Jerusalem. When we suffered in the diaspora, we didn't stop thinking about Jerusalem. Jerusalem is in our minds and hearts. So President Biden, we're telling you today, don't touch our Jerusalem. Don't touch our Jerusalem. Don't touch our Jerusalem. לסיום, חברים, אני רוצה לומר, ועכשיו אני אומר את זה לעצמנו, לנו, אחרי 52 שנה, כמו ששרה המשוררת, חזרנו אל בורות המים, אל העיר, אל הכיכר, אנחנו נקנה את ירושלים ברגליים, לטייל בכל רחובות העיר, לאורכה ולרוחבה, במזרח ובמערב, ולהכריז ברגליים ולהודיע לכל העולם, ירושלים כולה שלנו לנצח. ירושלים כולה שלנו לנצח. תודה רבה. תודה רבה לאביחי בוארן. הדובר הבא הוא חברנו מרק צל, יושב ראש הרפובליקנים, מפלגת הרפובליקנים כאן בארץ ישראל. מרק, בבקשה. Thank you, אביחי בוארן. Our next speaker is attorney Mark Zell, vice president of the Republican Party outside of the United States. Mark, it's an honor to have you. Well, first of all, it's an honor to be here and to be with all of you today. It's true that I'm the chairman of the Republican Party in Israel, and I have a position in the Republican Party outside the United States. We worked very, very hard in 2016, before the election then, and afterwards. Maybe you have heard me regularly on the radio where the journalists made fun of me when I suggested them that the last administration would move the embassy from Tel Aviv to Jerusalem, and this was a point that I was one of the only ones that mentioned at the time, and that is you must close the consulate general when the embassy moves to Jerusalem. Okay, that was a message that was heard loud and clear, and that's what happened. But my friends, I'm not here today as a Republican. I'm not here. This is not a partisan rally, and this is not a partisan issue. I'm here. Thank you. Yeah. I'm here, and I'm speaking in English at the request of these amazing, amazing organizers, Nadia and Yudit. I'm here to make and send a message to our people in the United States and around the world, but particularly in the United States, because next week there are elections in Virginia and New Jersey, and next year there will be elections in the Congress of the United States, and Democrats and Republicans must stand up and say, Jerusalem is not on the table. Jerusalem is not for sale. Jerusalem must remain united. Let me tell you, my friends, this is not something that we're inventing here today. This important rally that's taking place today is not the first time that this issue has come up. The Congress of the United States, for year after year, made this point explicit, including in a law that was passed in 1995 called the U.S. Embassy in Jerusalem Law. And that law said specifically, that Jerusalem must remain united.
And there is no room for negotiation about the unity of Jerusalem. Now, my friends, just yesterday, amazingly, thanks to the work of our friends in Washington and around the United States, many of you may have heard that a new bill has been introduced in the Senate by 33 members of the Senate, maybe 34. The principal sponsor is Senator Hagerty from Tennessee, and 33 of his colleagues joined in introducing a law that would prohibit the United States government from funding a consulate general in Jerusalem. Reopening the consulate general in Jerusalem would be against this law. Now, my friends, we have a job to do. Those of you who believe in Jerusalem, who love Jerusalem, whether you're a Jew or a Christian or Muslim, whether you're here in Israel or live elsewhere around the world, we have to send a very clear message to our brothers and sisters in the United States today. Because amazingly, I was just on a webinar yesterday, listened to a webinar by three leading Jewish policymakers, so-called, in Washington, where they were basically saying, well, opening the Jerusalem consulate, reopening it, is no big deal. It's just a little symbolic thing. You know, it doesn't matter. They'll get over it. This is what Jews were saying. Now, the people on Capitol Hill and the people in the administration in Washington are going to listen to voices like this unless they hear loud and clear that Jerusalem is not on the table. Jerusalem is not for sale. Jerusalem will remain united, and there will be no reopening of the consulate general in Jerusalem. Now, I want to say, this is something for all of us. We can all rally behind this. Now, this may not please everybody here, but if the Americans need to open a consulate for the Palestinian Arabs, you know where they can go. Okay? Okay, Yonaja wants them in Paris. I say let them go a little bit north of here. I don't care. The point is not Jerusalem, not here, not anywhere here in this city, okay, because it's unity, united. And if the Americans say, well, we can't go to that other place, I won't say it, that other place because it's dangerous. Well, yeah, you got the point. It is dangerous, and it's not legal. And this is the final word. Ultimately, it's not the people in Washington that are going to decide this. They think they may be able to, but it's not their decision. It's the decision of our duly elected government here in Israel, okay? And the Israeli government, under international law, that's my business, international law. Under international law, the Israeli government is the only party to decide whether or not this consulate general reopen in Jerusalem. And I say to them, and I implore each of you and all of your friends here in Israel and around the world to send that message loud and clear. Jerusalem is not on the table. Jerusalem is not for sale. Jerusalem will remain united. And this consulate general, did you know that the first American consul general here in Israel converted to Judaism? Do you know that? His name was Warder Cresson. Did you know that? Today's his yard site. Ah, there you go. This is important. That's where the spirit of America needs to be, just like it was in 1844. Not by reopening the consulate, but rebuilding, and behind the rebuilding of Jerusalem, the unity of Jerusalem, and all of the land of Israel. Thank you, everybody. תודה למרק צל על הדברים הברורים ביותר. ראינו שהשמאל הצליח בהפגנות, היה להם תקשורת, לנו אין בדיוק כזאת תקשורת. מאוד חשוב שאתם עובדים במדיה החברתית. זה הכוח שלנו עכשיו במדיה החברתית. Thank you, Attorney Mark Zell, for your important words. As you know,
the left has usually a lot of media, but we have you and the social media, and we ask all of you to spread whatever is being said here. And in addition, we are on Arut Sheva, אנחנו גם בערוץ שבע, בלייב, בשידור חי, in English and in Hebrew on Arut Sheva, and you can spread this, all the words that were said here, to your thousands of friends, and we repeat, ואנחנו חוזרים, אנחנו מייצגים פה 20 ארגונים, we represent 20 organizations who all together represent hundreds and thousands of Jews. אנחנו רוצים להביא לכם עוד ראש ממשלה שדיבר ברור על ירושלים. בן גוריון. ירושלים היא בירת האומה. היא בירת ההיסטוריה היהודית. היא בירת הרוח העברית. היא בירת נצח ישראל. מאחדים אותנו דברים עיקריים. מאחד אותנו קיבוץ גלויות. מאחד אותנו בניין הארץ. ירושלים צריכה להיות גורם של אחווה, של כבוד הדדי, ועל בני ירושלים מוטלת אחריות גדולה. מוזמנת לדבר נילי נאורי, יושבת ראש ישראל פוראבר. Another prime minister said, Ben Gurion said, quote, Jerusalem is the nation's capital, it is the capital of Jewish history, it is the capital of the Hebrew spirit, it is the eternal capital of Israel. Important principles unite us. The ingathering of the exiles unites us. The building of the land unites us. The security of the land unites us. The sanctity of Jerusalem unites us. Jerusalem must be an agent of brotherhood, of mutual respect, and the people of Jerusalem have a great responsibility. Ben Gurion. Our next speaker is our dear friend, attorney Nili Naori, chairwoman of Israel Forever. כשמנחם בגין היה בקמפ דיוויד כדי לחתום על הסכם שלום מול מצרים, כמה דקות לפני הטקס, קרטר ניגש אליו ואמר לו, מר בגין, אנחנו רק נוסיף סעיף קטן על הסטטוס של ירושלים, עליו הצדדים ידברו בעתיד. אין בעיה, מר בגין, תן לי רק 5 דקות. בסדר גמור, אמר קרטר, אבל למה 5 דקות? זה הזמן שאני זקוק לו כדי להרוז ולעזוב. היום אנחנו באנו לכאן עם אותה עמדה. לא מדברים על הסטטוס של ירושלים כי אין ויתור על לב ליבו של העם היהודי. מי שמתיימר היום להיות ראש ממשלת מדינת ישראל ומי שמכנה את עצמו ראש ממשלה ברוטציה. אינם זכאים להתפשר על ירושלים, כי ירושלים לא שייכת להם. היא שייכת לאבות אבותינו שכבר אינם בחיים, שבמשך 2000 שנות גלות חלמו על ירושלים, חזרו על השבועה אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, פנו לכיוון ירושלים בכל יום, בכל תפילה ומכל ארצות תבל. ירושלים שייכת לצאצאינו שטרם נולדו. היא שייכת לעם היהודי כולו, גם ליהודים שטרם שבו לארצם. ואין לאף אחד מנדט לוותר עליה. הבעיה היא שהיום יש כאלה שכבר לא פונים לכיוון ירושלים. הם פונים לכיוון אוסלו בנוסטלגיה. הם פונים לכיוון וושינגטון עם תסביך נחיתות, הם פונים לכיוון רמלה, בחרדה ובכניעה. ומה אומרים בוושינגטון? שיפתחו את הקונסוליה גם ללא הסכמתה של מדינת ישראל. ומה אומרים ברמלה? שרואים בפתיחת קונסוליה זו גרעין השגרירות העתידית של מדינת פלסטין כשתקום. המטרה של וושינגטון ורמלה ברורה. הקמת מדינת טרור בתוך גבולנו עם ירושלים שוב מחולקת כבירת פלסטין חס ושלום. ואנחנו כאן כדי להגיד לא תקום מדינת פלסטין לעולם, לא תחולק ירושלים לעולם, כי העם היהודי הוא הריבון הבלעדי בארץ ישראל ובירושלים בירתו בפרט. היום
בנט התקפל בעניין ההתיישבות. הוא התקפל גם בעניין הקונסוליה. אלא אם כן, כל העם היהודי יצא לרחובות ויצעק באופן ברור שלא נאפשר זאת, כי אין ויתורים על ירושלים. תרשו לי להגיד כמה מילים בצרפתית. Alors que nous et nos ancêtres avons prié durant 2000 ans d'exil en nous tournant vers Jérusalem, alors qu'à la fin de chaque seder, nous formulions le vœu l'an prochain à Jérusalem. Certains ici en Israël, et entre autres ceux qui prétendent être Premier ministre et Premier ministre en rotation, ne se tournent plus vers Jérusalem. Ils se tournent vers Oslo avec nostalgie, ils se tournent vers Washington avec un complexe d'infériorité, ils se tournent vers Ramallah avec crainte et soumission. Or, nous sommes montés ici en Israël par amour pour Jérusalem, pour notre Jérusalem éternelle et indivisible, et nous ne laisserons personne poser les jalons de sa division. Nous sommes ici pour scander non à l'ouverture d'un consulat pour la population ennemie, non à la division de facto de Jérusalem. Anachnu banu lekan כדי להזכיר לביידן, לבלינקן, לבנט, ללפיד, לכל אלה בעמנו ששכחו את האמת האחת והיחידה. ירושלים היא עיר הבירה הנצרית והבלתי ניתנת לחלוקה של העם היהודי ושל העם היהודי בלבד. ואסיים עם דבריו של אורי צבי גרינברג. אמת אחת ולא שתיים. כשמש אחת וכשאין שתי ירושלים. למען ירושלים לא נשקוט. תודה לנילי, הלוחמת הבלתי נלאית. הדובר הבא הוא מר עופר ברקוביץ', חבר מועמד לשעבר לעיריית ירושלים, לראש עיריית ירושלים, היום חבר עיריית ירושלים, פועל רבות למען ירושלים רבתי. עופר, בבקשה. The next speaker is עופר ברקוביץ', member of the Jerusalem City Council, who is working on the Greater Jerusalem Initiative. בבקשה, עופר. תודה, נדיה. ערב טוב, ערב ירושלמי, כל כך יפה פה. והמטרה חשובה מאוד. אני כאן להזדהות עם ההתנגדות הנמרצת להקמת קונסוליה לפלסטינים. אם רוצים להקים עוד קונסוליה לצד השגרירות, אין בעיה. היא צריכה לשרת את כל תושבי ירושלים. כי יש פה מדינה ריבונית אחת ויחידה. מדינת ישראל. ירושלים עיר אחת, מאוחדת, שלמה, דואגת לכל תושביה. אנחנו לא מחסירים מאף אחד שום דבר. אנחנו שומרים על העתיד של העיר הזאת. אנחנו שומרים על הנכסים שלה. אנחנו מפתחים אותה. אנחנו דואגים לכל הצרכים של כולם, ואף גורם זר, ואף גורם אמריקאי, חברינו הטובים, ידידתנו הגדולה, לא יכולים להכתיב פגיעה כלשהי בריבונות של ישראל כאן בירושלים. אנחנו מאמינים בהיבט ובתמים שאנחנו עושים עבודה טובה ונהדרת, וצריך להמשיך לבנות את ירושלים בכל חלקיה לטובת כלל הציבורים שבה. אנחנו רוצים לבנות באתרות. מחר במועצת העיר ירושלים תעלה הצעה לבניית שכונה חדשה גדולה משמעותית של 10,000 יחידות דיור בירושלים. קואליציה ואופוזיציה, אנחנו קוראים לראש העירייה ליאון לשתף איתנו פעולה, להראות שיש אחדות בירושלים, שבונים בשביל לדאוג לעתיד הציוני של העיר הזאת, בשביל לפעול מול מחירי הדיור של העיר הזאת. אנחנו מסתכלים גם חברתית, גם כלכלית וגם לאומית על העתיד של העיר הזאת. אנחנו כאן, וירושלים היא אחת, ולא ניתן לאף אחד, לאף גורם, להכתיב לנו מה לעשות בה. יש ריבון אחד,
נמשיך לפעול בכל הכוח למען ירושלים שלנו. ערב טוב ותודה רבה לכם. One a very important sentence that Ofer said is that tomorrow the Jerusalem Council is sitting together to discuss the building of 10,000 new units in Atarot, which is very, very important. 10,000 new homes for Jews in Atarot. We can applaud. הדובר הבא הוא מאיר דויץ', יושב ראש ארגון רגבים, הארגון שבלעדיו לא היינו יודעים עד כמה אנחנו במצב קשה בנגב, בגליל, ביהודה ושומרון. מאיר וחבריו עושים עבודה אדירה למען עם ישראל. מאיר, בבקשה. The next speaker is מאיר דויץ', the head of רגבים. רגבים and Meir Deutsch and all their friends, all the Regavim staff, are doing an incredible job. Thanks to them, we know how terrible the situation here is in the Galil, the Negev, Judea and Samaria. And they're doing an incredible work of fighting the illegal Arab takeover of our homeland. Meir, בבקשה. תודה רבה, ערב טוב. לא איש דברים אנוכי, ואני יודע שבהפגנות צריכים להיות איש דברים. אבל מעשים אני יודע. מעשים אני יודע לנתח ולהבין את המשמעות. מדינת ישראל, בניגוד למה שהרבה אנשים חושבים, מדינת ישראל לא הוקמה ב-1948. מדינת ישראל הוקמה ב-40 השנים שקדמו לכך. היא הוקמה על ידי רכישת קרקעות, על ידי סלילת כבישים, על ידי בניית בתי ספר ובתי חולים. חברים, בעשור האחרון, הרשות הפלסטינאית בונה מדינה. אם נרצה או לא נרצה, זה מה שקורה בשטח. ולא נעים ולא כיף להכיר בזה. אבל אם אנחנו לא נתעורר מהר, בכל מקום שהם סוללים כביש, זה יהיה כביש של המדינה הפלסטינאית. בכל מקום שהם בונים בית ספר, זה יהיה בית ספר במדינה הפלסטינאית. כל מקום שהם בונים את עשרות אלפי המבנים היום, אלה יהיו שכונות וישובים במדינה הפלסטינאית. ואם אנחנו לא נתעורר, איפה שהם מקימים שגרירות או קונסוליה, זאת תהיה הבירה של המדינה הפלסטינאית. אני קורא מפה לכם, בשבוע הבא או בעוד שבועיים, בפעם הבאה, להביא את כל המשפחה ואת החברים, כי אנחנו לא נאפשר לזה לקרות. ערב טוב חברים. תודה רבה למאיר דויץ'. הדובר הבא, חברנו אריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים. איש שבונה את ירושלים, דואג לירושלים, גואל את ירושלים. אריה, בבקשה. The next speaker is אריה קינג, deputy mayor of the city of Yerushalayim, founder of the Land of Israel Fund. Arye builds Yerushalayim, and he's our dear friend, and does incredible work for Yerushalayim. Bakasha Arye. Erev tov. Erev tov. Ani edaber gam be'anglit. I will say a few words also in English. Nadia is asking, who can refuse? את האמת, התלבטתי מה לומר, כי כולם פה, כולנו חושבים אותו דבר. מה שקורה פה במדינת ישראל, לגבי הבניין הזה, שפה רוצים להקים נציגות של האויב הערבי שגר ביהודה ושומרון, ומי שרוצה לפתוח פה את הנציגות, את הבית הזה לאויב, זה אלה שאומרים שהם האוהבים שלנו, האמריקאים. אז יש פה איזה קושי כלשהו. המדינה הכי ידידותית עוזרת לאויב הכי גדול שלנו. כי הם האויב יותר גדול מאיראן, יותר מלבנון, הערבים שגרים פה ביהודה ושומרון, שמערערים על הזכות קיום שלנו יום-יום, לא כמו שאומרים לנו, כמו כל השמאלנים,
שהם לא איום אסטרטגי, הם איום אסטרטגי. וראינו רק לפני 5 חודשים שגם האויב ברמלה וגם בלוד וגם באקו וגם ביפו וגם בדרום הוא אויב אסטרטגי משמעותי מאוד. הרבה יותר אותי מפחיד מהאיראנים ומהלבנונים ומהסורים. והנה פה האמריקאים פותחים פה בית לאויב הגדול הזה. ולצערי הרב, ממשלת ישראל הנוכחית מוכיחה שהיא לא רק אויב, סליחה, שאין לה רק תומכים באויבים שלנו, הערבים, אלא גם באויבים אחרים מבית. זה לא מפתיע שהממשלה הזאת מאשרת יום יום כמעט תוכניות ותקציבים לפגוע בעם היהודי, לפגוע בזהות של העם היהודי, בגיור, בכשרות, בכותל, בירושלים, בכל מקום שאפשר הם פוגעים בזהות שלנו כעם יהודי. הם כמעט רבים ביניהם מי יותר גרוע לעם היהודי, מי עושה יותר רע לעם היהודי. תחרות בין מנסור עבאס למתן כהנה, מי עושה יותר רע? כי אם הוא לא יעשה רע, לא יראינו אותו בערוצי התקשורת האנטי-ישראלים והאנטי-יהודים, אז אם אין כיסוי תקשורתי, לא יתייחסו אליי, לא ידעו על קיומי. והאויב מבית פועל יחד עם האויב מבחוץ. כסגן ראש עיריית ירושלים, אני יכול לומר שבעירייה, כמעט מן הקצה לקצה, מאופר ברקוביץ, שהוא פה, היה פה, שהוא חבר המועצה ויושב ראש האופוזיציה, ועד לראש העיר, אולי למעט 5-10% מהמועצה, נציגי מרץ, כולם נגד הפתיחה של המוצב הקדמי של הרשות הפלסטינית הטרוריסטית פה בירושלים. כולם נגד. אין אחד, לא בחרדים ולא בציבור הימני החילוני שתומך בזה. אני חושב שעל כולנו, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, לחשוב איך הוא יכול לטרפד את הרעיון של האמריקאים לפתוח פה את הנציגות של האויב הטרוריסטי הפלסטיני הזה. אם אתה אמריקאי ויש לך דרך לדבר ברשתות החברתיות, תדברו, תכתבו, תתראינו בתקשורת החול, בחול, ברשתות החברתיות, ולא להרפות. באירופה, באוסטרליה, באפריקה, בארצות הברית כמובן, קנדה, רוסיה, בכל מקום שאפשר. הסכנה שהבית הזה, שהוא בית של הגדולה בידידות ישראל, יהפוך לבית של גדולת האויבים של ישראל, זה דבר שצריך להדיר שינה מכולנו. לדמיין את שגריר ארצות הברית מארח פה את נציגי הרשות הטרוריסטית פה, בלב ליבו של ליבה של בירת ישראל, מול גן העצמאות, זה דבר שכל אחד צריך לחשוב איך הוא מטרפד אותו. בכל דרך. זה לא בידיים רק של ראש העיר, או של סגן ראש העיר, או של חבר מועצה, או של ארגון נשים בירוק, או של אם ישכחך, או לך ירושלים. זה משימה של כולנו. להפעיל לחץ על האמריקאים, להפסיק להתעלל בידידה הכי גדולה שלהם. אנחנו נותנים לאמריקאים דריסת רגל במדינת ישראל, מבסיסים ועד רדרים ומקמים, והגיע הזמן שהם יגמלו לנו טובה בחזרה. יגמלו לנו טובה בחזרה, כי אנחנו עושים הרבה טובות לאמריקאים. אנחנו היחידים שהם יכולים לסמוך עליהם בכל המזרח התיכון. לא על המצרים, לא על הלבנונים, לא על הטורקים, ולא על הסורים, ולא על הירדנים, רק עלינו. ואין מקום לקבל את היריקה בפרצוף של האמריקאים
לא בפני מדינת ישראל, אלא בפניו של העם היהודי בכל מקום. אין לזה מקום. וכשביידן או אריס מדברים על לפתוח פה את הקונסוליה שתשרת את האויב, זה האויב של העם היהודי בכל מקום בעולם. ולכן צריך לפעול נגד הדבר הזה בכל מקום בעולם. היהודים בפריס, היהודים בלונדון, היהודים בניו יורק, בוושינגטון, לפעול נגד ההחלטה הזאת של הגדולה בידידות שלנו, לתמוך בגדולה באויבים שלנו. Few words in English, like Nadia asked me. I'm calling any Jew everywhere in the world to understand that the idea of opening here, opposite the independent park of Jerusalem, at the central of Jerusalem, to open here a consulate that will serve our enemy, not my enemy, because I live in Jerusalem. They are the enemies of every Jew in the world. And we cannot accept that our great, great support and the great country that is helping us, and we are helping them also, will allow that this house will become from the most, I would say, supporting house to be the most against us, and I would say, representing our enemy in our capital. We cannot accept it. If you live in Washington, if you live in LA, in New York, in Sydney, in Johannesburg, or in Paris, you need to wake up and to understand that the United States is thinking to give our enemy, Abu Mazen, and all of the people that are following Yasser Arafat, Imach Shemo and Zichro, to have their own house and representatives right here, in center of town, in the center of the capital of the Jewish nation. We cannot accept it. We have one state. We have one country. We have one Jerusalem. We will not allow even the great country that is the great supporter of us, and our biggest ally, like New York, like United States, we will not allow them to do anything that is promoting the division and redividing Jerusalem again. We will not allow it, even with going against our greatest ally, United States. Thank you. תודה רבה, אריה. אנחנו קוראים לדובר הבא. יודית. הדובר הבא הוא יותם אייל, מנכ"ל הפורום המשפטי למען ישראל. הרב צבי יהודה תמיד היה אומר, יש שני משרדים שצריך לתקן אותם. אחד זה משרד החינוך ואחד זה משרד המשפטים. והפורום המשפטי הרים את הכפפה. בבקשה, יותם. The next speaker is Yotam Eyal, who's the chair of the legal forum for Israel. Rabbi Cook always said that there's two major offices in the government that needs to be fixed, which the justice ministry and the education ministry. And Yotam is working on the issue of the justice ministry. מסופר על חנן פורט שכאשר החליטו בהסכמי אוסלו הארורים לוותר על קבר רחל, הגיע הדבר לאוזניו, הלך אל יצחק רבין, ראש הממשלה, התיישב לו בלשכה, פגש שם גם את הרב פרוש, ואמרו לו, מה אמר רחל, איך אתה יכול לוותר על קבר רחל? קבר רחל הוא לא עניין של ימין ושמאל, הוא עניין
של כל עם ישראל, הוא עניין של הלב היהודי. וקם ירושלים היא לא עניין של ימין או שמאל, זה עניין ששייך לעם היהודי. ירושלים שייכת לעם היהודי, ואי אפשר לוותר עליה ואסור לוותר עליה על שום חלק ממנה. בשנת 2007 נצרכנו לצערי להילחם על חצר סרגי, כשאהוד אולמרט, אהוד ברק, החליט לתת אותה, אהוד אולמרט החליט לתת אותה לרוסים. הגשנו בגץ, בגץ העיף אותנו מכל המדרגות. מבחינתו לתת חלק מאמצע ירושלים לרוסים זה דבר לגיטימי. יש משהו שחסר שם, חוסר הבנה בקשר ללב של העם היהודי. צריך שיהיה ברור, כל ויתור על ירושלים והקמת קונסוליה באמצע ירושלים, לא ליהודים, אלא לפלסטינים, באמצע בירתנו, במקום הכי קרוב לעיר העתיקה, באמצע ירושלים, היא התחלה של ויתור על העיר ואיבוד הריבונות כאן. זה רק צעד ראשון בדרך, אין שום סיבה אחרת לוותר על הקונסוליה, לוותר על לשים פה קונסוליה, כשיש שגרירות במרחק לא גדול מכאן. אין שום הצדקה להקמת קונסוליה בעיר. ארצות הברית היא מדינה זרה וידידתנו הגדולה, אך אף מדינה זרה אין לה את הזכות לבוא ולכפות על מדינה אחרת הקמת קונסוליה בשטח המדינה. נכון, הבניין הזה שייך לארצות הברית מזה 100 שנה, אבל אין כאן כבר קונסוליה מזה שנתיים. הרצון להקים פה קונסוליה בניגוד להסכמת מדינת ישראל הוא לא תקן, גם על פי החוק הבינלאומי שנוהג בין מדינות. אסור לנו לוותר על ירושלים, וצריך להילחם על זה בכל דרך, בכל צעד, אם זה בפן התקשורתי, אם זה בפן המשפטי, שאני כארגון שמונה מאות עורכי דין ישראלים בא ומייצג. אנחנו לא יכולים לוותר על ירושלים. We can't give up on Jerusalem and the meaning of the consulia in the middle of Jerusalem. Not for the Jews, not for the Jews, only for Muslims and the people that called Palestinians is actually to give up on the sovereignty of Israel in Jerusalem. We can't give it to happen. And we, in this place, במקום זה, אני קורא לממשלת ישראל, אל תוותרו, ארצות הברית תעשה כמה רע שהיא רוצה. אם אתם לא רוצים שתקום, לא תקום פה קונסוליה לפלסטינים. Israel government, if you don't want the consulia to be here for the Palestinians, it's not going to happen. So I called you, please stand up and say to United States, we don't want the consul here in Jerusalem. תודה רבה ליותם על הדברים החמים. אנחנו רוצות לציין, מגיע ישר כוח לניר ברקת, ראש עיריית ירושלים לשעבר, שנרתם ופועל רבות למען מניעת העוול הזה של הקמת קונסוליה פה בירושלים, קונסוליה בשביל הפלסטינים. הוא כבר נסע כמה פעמים לארצות הברית כדי לדבר שם עם הקונגרסמנים והסנטורים, ואכן הוא הצליח. 34 סנטורים הוא הצליח לגייס שמתנגדים לקונסוליה. כל הכבוד לניר על היוזמה, על העשייה, על הדחיפה. הדובר הבא... We want to express our thanks to Nir Barkat, former mayor of Jerusalem, who's working tirelessly to prevent the opening or reopening of the consulate here in Rehov Agron. He's been going to the States, he's been convincing and meeting congressmen, and is doing incredible work, and this is the opportunity to say, keep strong, chazak ve'ematz. Can you
We represent, as we told you, 20 organizations, among them the Zionist Organization of America, Mort Klein, who today sent out a brief to the press, which we're going to read just a few sentences. The Zionist Organization of America strongly endorses the bill introduced today by Senator Bill Hagerty and 34 Republican co-sponsors to prohibit any funding for a U.S. consulate in Israel's capital city of Jerusalem serving the Palestinian Arab terrorist regime, which pays Arabs to murder Jews and refuses to recognize the Jewish state. Establishing the consulate would be a major step toward changing the existing U.S. policy that Jerusalem is the undivided capital of the Jewish state and would result in an unearned reward for intransigence to the terrorist Palestinian Authority regime. We have here ZOA, National President Morton Klein said, a U.S.-Palestinian Arab consulate in Jerusalem is a discriminatory, diplomatic insult and an attack on Israel's sovereignty. It is an attack on Israel's rights to the Jewish people's eternal holiest city, Jerusalem. The United States has no consulate serving another entity or group in any other country with which the U.S. maintains diplomatic relations. Thank you, Mort Klein. We thank also Rabbi Pesach Lerner, and we thank Americans for a Safe Israel and Canadians for Israel's legal rights and Mazut and the other organization abroad who are watching us now and who together with us are saying, don't touch Jerusalem. Don't touch Jerusalem. Let me hear you. Don't touch Jerusalem. Don't touch Jerusalem. הדובר הבא, חיים סילברשטיין, יושב ראש עם משכחי ירושלים, אחד האנשים שירושלים, הוא הולך איתה לישון בלילה, הוא קם איתה בבוקר, מדבר, הכין תוכניות לנושא של ירושלים רבתי. אנחנו מאוד מאוד מעריכות חיים. The next speaker, and afterwards, two more speakers, and Atikva. The next speaker is Chaim Silberstein from Im Eshkachech Yerushalayim, who works tirelessly for Yerushalayim and on plans how greater Jerusalem will be Be'ezrat Hashem when there will be greater Jerusalem. I've been asked to talk in English. Erev Tov, everybody. You know, I was thinking, Nadia, my friends, you know, maybe there is one way that we could agree to open up a consulate here for Palestinians in Jerusalem. And that would be if it engaged in only one activity. And that would be the issuing of one-way exit visas. Ladies and gentlemen, opening up a Palestinian consulate here in the heart of Jerusalem is bad for Israel. And we've heard many speakers speak about it. It damages our sovereignty, which is already fragile in this city. It is against Israeli law. The Chok Yesod Yerushalayim, the basic law of Jerusalem, says that you cannot have an enemy consulate, or you cannot divide up Jerusalem, and putting a Palestinian consulate here would effectively be recognizing a state of Palestine in Jerusalem. It's against international law. International law says that you cannot establish a consulate against the will of a host state, and we know that Israel is against it. Ladies and gentlemen, it's against U.S. law. American law, as Mark Zell mentioned earlier, 1995, the American Embassy Act recognizes Jerusalem as Israel's united capital. So all of this is bad for Israel, ladies and gentlemen. But I want to make one point, one very important point that I want to give over to our greatest ally, the United States of America, and its President Biden and Secretary of State Blinken. And that is, establishing a Palestinian consulate in addition to the embassy in Jerusalem is bad for the United States.
It's not just bad for Israel. Ladies and gentlemen, Israel is the United States' greatest ally in all of the Middle East. And tell me, would you go to your greatest friend and stab him in the heart? Is that good for the United States? And ladies and gentlemen, it doesn't bring peace closer. It distances peace. Because by establishing a Palestinian consulate here in the heart of Jerusalem, will encourage the Palestinians to forego and to give up any concessions that they might even be imagined to do. They will be more stringent and strong against making concessions and against recognizing Israeli sovereignty and the state of Israel with Jerusalem as its capital. President Biden, the United States has skin in this game, because establishing a Palestinian consulate here in Western Jerusalem will encourage terrorism in the United States of America. It will show that the United States is weak. And I think this is the message that I want to bring across together with you. It's bad for Israel, but it's even worse for the United States. And let us say all together, let us keep Jerusalem united. Let us keep Jerusalem secure. And let us add on another word that I want us to remember. Jerusalem is indivisible. Toda rabba. תודה רבה לחיים סילברשטיין. הדובר הבא, לפני האחרון, אם שמתם לב, כל הדוברים הם יושבי ראש הארגונים שמופיעים כאן, שנרתמו כולם למנוע, כן, למנוע את הקמת הקונסוליה, וישר כוח לכל הארגונים האלה. כל מי שמבקש לדבר, אנחנו עוד נעשה. שבוע הבא, ביום רביעי, באותו מקום, באותה שעה, אנחנו ממשיכים. אז מי שירצה שבוע הבא לדבר, נא לפנות אלינו ונשתדל לעשות את זה. מוזמן לדבר, מאור צמח, בבקשה. ארגון... לך ירושלים. כולם למען ירושלים, מאור עושה עבודה נפלאה, בבקשה. The next to last speaker is מאור צמח from לך ירושלים. יהודית mentioned that there's many more people who want to talk, and we want to talk, not today, because this battle is not a one-time battle. We're going to be here next week at 5:00, and we're going to continue. And we're not going to give up. The steadfastness is what is going to break them. And next week, you're going to bring each and one of you. So many of you already came. You came in so many more people than we expected. And you're each going to bring two more people. So we're going to have more speakers next week. Now we have Maor Tzemach. And we'll finish afterwards with Matan Pelek. Maor Tzemach is the head of Lach Yerushalayim, fighting for Yerushalayim. Toda. חברים, אני גם כן לא איש דברים. ובטח בפניכם. אבל אני רוצה לגעת בכמה נקודות. קודם כל, בתחושה האישית שלי, אני בוגר את המאבקים של אוסלו לפני 25 שנה, והתחושה שלי שאני, א', אני לא מאמין שאנחנו צריכים עוד פעם לעמוד פה ולהפגין למען ירושלים. וזה פשוט, מבחינתי, מחזיר אותי 25 שנה אחורה על המאבקים נגד חלוקת העיר, וזה פשוט... ברמה האישית מאוד מאוד קשה לי עם הדבר הזה. אני חושב שכל אחד צריך להרגיש את התחושה הזאת, שזה מאבק על הבית, מאבק על ירושלים, על ההיסטוריה שלנו ועל העתיד שלנו, ולכן אנחנו פה, וכמובן להמשיך ולדרוש את מהממשל האמריקאי, שבטח ובטח את הקונסוליה שאמורה בהצהרה שלה לחלק את העיר לא תקום ולא לא יהיה. אני רוצה לגעת בשתי נקודות, ממש באופן מהיר. פתיחה מחודשת של הקונסוליה האמריקאית בירושלים לטובת הרש"פ היא הישג מדיני
מאוד מאוד גדול לטובת הרשות הפלסטינית, כהכרה במדינה הפלסטינית והכרת בחלוקת העיר, ודבר כזה אסור לנו שיקרה. פתיחת הקונסוליה מסמלת את בעצם את שממשל ביידן בעצם יוצא כנגד ההחלטה שירושלים המאוחדת בירת מדינת ישראל והעברת השגרירות לפה וההכרה האמריקאית באחדותה של ירושלים. הדבר הזה אנחנו קוראים לביידן לעצור, ואני קורא לבנט ראש הממשלה להתעורר. דבר נוסף שאני רוצה ככה לשים עליו נקודה, אין שום מקום בעולם, וזה בדוק, שלמדינה אחת יש שתי נציגויות דיפלומטיות שאמורות לייצג שני כתבים שונים. אין מציאות כזאת, לא בניו יורק ולא בפריז, גם לא יהיה בירושלים. ממשל ביידן מנותק מהמציאות, ולצערי ממשלת ישראל אינה מחוברת למציאות כרגע. אני רוצה להזכיר לאמריקאים עוד דבר כאוב שאנחנו כירושלמים חווינו בעבר, ואני מקווה שלא נחווה בעתיד. הטרור לא נעצר ברחובות ירושלים. ברגע שאנחנו מוותרים, אנחנו מגלים חולשה, הטרור מתעורר ומרים ראש. אנחנו לא ניתן לזה, לא נאפשר פתיחה של הקונסוליה האמריקאית פה, כי פתיחה כזאת היא משדרת חולשה, חולשה צבאית, חולשה מדינית, וחולשה שמובילה לטרור, והטרור הזה לא נעצר בירושלים. הטרור הזה והכניעה הזאת תוביל גם לרחובותיה של ניו יורק ווושינגטון. אני רוצה גם להתייחס לממשלת ישראל הנוכחית. לצערי, הממשלה מגמגמת. ממשלת ישראל מגמגמת. היא צריכה להפגין קול אחיד וברור בנושא הזה, ומדברת לצערי בכמה קולות. בנט שותק במידה מסוימת, יאיר לפיד ראש הממשלה החליפי לוחץ במידה מסוימת, ולצערי עבאס כשותף בכיר בממשלה מעודד את הפתיחה. ירושלים מאוחדת תחת ריבונות ישראל, זה הכל שממשלת ישראל צריכה להשמיע. היא חייבת להשמיע את זה לאמריקאים, למנסור עבאס ולמחמוד עבאס. ירושלים מאוחדת בריבונות ישראל. אנחנו מתקרבים לסוף, אנחנו רוצים לצטט עוד יהודי חשוב ביותר, אלי ויזל, שהיה חבר קרוב של אובמה. וב-2010, כשאובמה לחץ על נושא ירושלים, אלי ויזל אמר, חברות עד פה, אבל על ירושלים אני לא מוותר, ופרסם בשני עיתונים גדולים בניו יורק, בארצות הברית, מאמר מאוד ידוע, מאוד מפורסם, אנחנו נביא רק כמה שורות. אובמה עצמו, כשאלי ויזל נפטר, אמר עליו, מצפונו של העולם הלך. כך הוא אומר, עבורי כיהודי ירושלים היא מעבר לפוליטיקה. היא הוזכרה יותר מ-600 פעמים בתנ"ך, ואפילו לא פעם אחת בקוראן. היא מייצגת את ההיסטוריה היהודית בצורה מכרעת. ירושלים היא הלב שלנו, הנשמה שלנו. ושמתם לב שבעצרת הזאת לא הבאנו פוליטיקאים בשלב זה, כי אנחנו רוצים שתצא קריאה טהורה מתוך העם, מתוך האנשים הפשוטים שאין להם שום אינטרסים. האינטרס היחידי זה ארץ ישראל וירושלים. Before we invite our last speaker, we want to quote Elie Wiesel, who, as you know, was a close friend to President Obama, but when he came to Jerusalem, he said the following in 2010. For me as a Jew, said Elie Wiesel, Jerusalem is beyond politics. It is mentioned more than 600 times in the Bible, and not even once in the Quran. It overwhelmingly represents Jewish history. Jerusalem is our heart, our soul. And as you saw, at this point, we have not invited at this vigil any politicians, because we want to start the call for Jerusalem from the people.
a pure call by the people who don't have any political interest here or there. It's Am Yisrael who is talking to the world, to the Americans, to the government of Israel, and it reminds us of what happened many years ago when our forefathers, in the year 40, Am Yisrael, the people of Israel, rose up when there was a Roman emperor, Gaius Caligula, who declared that he was going to put a statue in Jerusalem and sent Petronius to do the dirty job and to do it. All the Jews, not the leaders, not the politicians, but the farmers and the workers, dropped everything and they went, left the fields. It was the time to plant seeds, but they didn't do it because for Jerusalem, they said, and you can read it in the book of Kadmoniot, it is so moving. They all dropped everything and hundreds of thousands stood in the way of Petronius and they said, we are not going to let you touch Jerusalem. And it is the people of Israel at the time who gave the strength to the leaders and the decree fell and was not implemented. That's the strength of Am Yisrael. Am Yisrael is amazing and we can do this again. Now, once it was Romans, now it's Biden. We're not going to let this happen. The next speaker. הדובר הבא והאחרון ליום הזה, למשמרת הזאת, מתן פלג, מנכ"ל, יושב ראש, ארגון אם תרצו, אין מישהו שלא מכיר, אין מישהו שלא יודע את כל המפעלים הברוכים של אם תרצו. לנוער אם תרצו, סטודנטים אם תרצו, כאן המקום גם להודות לנוער ריבונות שהתגייס להרים את העצרת הזאת וימשיך לעבוד כדי להרים עוד עצרות הבאות. נועה ריבונות, כל הכבוד. מתן פלג, בבקשה. נתרגם. The next and last speaker is מתן פלג of אם תרצו, who is with the students and does an incredible work for the land of Israel. We are sure you heard about it. We ask you, בבקשה, אל תעזבו אחרי מתן. כי אנחנו נעשה ביחד גם את התקווה וכמה הודעות. Don't leave after Matan. As Judith says, there's also the Noah Ribonut, the 70 youth who are here, who have worked hard for today also. And the most important thing is, what can we do when we leave here? So don't leave after Matan Peleg. We have a few important things to announce. יש לנו כמה הודעות חשובות אחרי מתן פלג. מה עושים מפה עד שבוע הבא? כפיים ליהודית ונדיה. כל הכבוד על הארגון, יישר כוח גדול. חברים, אנחנו נמצאים פה, וזה לא יום שמח, זה לא יום טוב. דווקא הידידה שלנו, ארצות הברית, היא הראשונה, מאז הקמת המדינה, לא היה מצב שמדינה ריבונית תכפה עלינו להקים קונסוליה לאוכלוסייה שבכלל לא ישראלית. קונסוליה לפלסטינים בלבד בירושלים, בירת הנצח של העם היהודי. בושה, פשוט בושה וחרפה. זה לא יאמן שאמריקאים, ידידתנו, ארצות הברית עושה את הדבר הזה. ואני רוצה לומר בעניין הזה כמה דברים חשובים מאוד. קודם כל, אם האמריקאים כל כך חשוב להם לעשות קונסוליה לפלסטינים שעשו אותה ברמאללה, שלא יעשו אותה בבירת הנצח של העם היהודי, שעשו את זה בג'נין, שעשו את זה בשכם, שעשו את זה ברמאללה, אוי, לבושה. משענת קנה רצוץ. עכשיו, העם הישראלי אוהב את העם האמריקאי, זה לא סוד. אבל אם הממשל האמריקאי ימשיך להפריד בינינו, אז אנחנו לא נהיה חברים. וכל מדינה, גם אימפריה כמו ארצות הברית, זקוקה לידידים. ואנחנו ידידי אמת, אבל אנחנו לא נהיה ידידי אמת אם האמריקאים יכריחו אותנו, יכפו עלינו את הסוס הטרויאני הזה. תחשבו שפה, תארו לכם שפה תהיה קונסוליה לפלסטינים בלבד. איזו בושה. תארו לכם שתהיה מדינה שתכפה על ארצות הברית להקים קונסוליה בפורטו ריקו לפורטו ריקנים שמתנגדים לריבונות האמריקאית בפורטו ריקו. אף אחד לא היה מסכים לדבר הזה. איך אנחנו בכלל מסכימים לדבר הזה? ועוד מילה על ראש הממשלה שלנו, נפתלי בנט. באמת, איך אתה לא מתבייש? היה לנו לפני כן ראש ממשלה, יש עליו ביקורת ויש עליו דברים טובים ורעים לומר. אבל דבר אחד, כשהוא נלחם בהסכם הגרעין, הוא ידע...
הוא ידע ללכת לקונגרס על הפו וחמתו של נשיא ארצות הברית. ופה יש לנו ראש ממשלה כל כך חלש שמתעלם מסוגיה כזאת, פגיעה בריבונות שלא הייתה כדוגמתה מאז הקמת המדינה. זאת פשוט בושה. ירושלים היא בירתו של העם היהודי לנצח נצחים. אנחנו העם היחיד בהיסטוריה, העם היחיד באנושות. העם היחיד אי פעם שבטקס השיא של האהבה שלו, ברגע הקדוש ביותר, שנייה לפני שהוא מקבל את הרשות, החתן, לנשק את הקלה, ברגע אהבה, הוא שובר כוס ואומר, אני לא אשכח את ירושלים, בירת הנצח של העם היהודי. אין עוד עם כזה, הקתולים לא נשבעים בוותיקן, המוסלמים לא נשבעים במכה, הטיבטים לא נשבעים בלאסה, כלום, כלום. זאת הבירה של העם היהודי, אנחנו קושרים את האהבה שלנו, אנחנו קושרים את העתיד שלנו, אנחנו קושרים את הילדים שלנו בירושלים. אם תשכח ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים על ראש שמחתי. אתם יודעים מה? לא תקום קונסוליה פלסטינית שאמריקאים, היא לא תקום! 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 לא תקום קונסוליה לפלסטינים בלבד! זה לא יקרה! זה יהיה גט קריטות! אנחנו לא ניתן לזה! זה אויב! זה סוס טרויאני! הדבר הזה לא יקרה! רוצים לעשות משלחת דיפלומטית? תעשו אותה ברמאללה או בג'נין! אבל לא פה! פה זה לא יקרה! תודה רבה! וזאת רק ההתחלה! תודה רבה למתן פלג ולבן שלו שהיה כזה שקט. אנחנו נמצאים בסיום המשמרת הראשונה. אנחנו חוזרות ומבקשות. תירשמו בבקשה אצל אליהו פרידמן כדי לקבל אינפורמציה, כדי לקבל עדכונים על ההצהרות הבאות. הוא פתח וואטסאפ מיוחד של נוער ריבונות. מה המספר שלו? הוא יהיה פה ליד השולחן. אוקיי. אליהו יהיה כאן ליד השולחן, ונא להירשם אצלו כדי לקבל אינפורמציה. אנחנו חייבים להמשיך במאבק. זה לא מאבק חד פעמי. אנחנו רוצים להודות ליוסף פריסמן שהפיק את האירוע, לרנה המקסימה, רנה מרגולין, לאלי אסטרייכר שנמצא איתנו בכל אירוע, לערוץ 7, לערוץ 20, ל-24, לאבי אבלו, לכל התקשורת שבא לסקר בצורה אוהדת, לשירת התקווה. עוד שנייה, in English. Before we will stand up for Hatikva, we repeat, it's not enough to come once. As you remember, you have an impact when you do it again and again and again. Next week, Be'ezrat Hashem here at 5 o'clock, unless, of course, we have hear that they already canceled. And then, of course, we can come for a L'chaim. We want to say before Hatikva, we want to say two things. Number one, we opened a WhatsApp group. The Sovereignty Youth will be here at the table at the end of the event, and you can give your cell phone and your name, and we'll register you, because we will have constant information what to be done, whether it's signatures, whether it's letters. So be a part of this. We need your information. We want to say thank you to Yosef Prisman for being the producer of today's vigil. Thank you to Rene Margolis, who is our amazing partner in organizing everything. Eli Estreicher, Dit Salam, Arutz 7, Arutz 20, I-24, GNS, and others who came here to cover this important event. And thank you to the donors who make this possible. It is thanks to you that we can act, all of us, and we will be able to continue to act with your partnership. So this is a time to say thank you to all of you. We ask Yosef, Atikva, bevakasha. Nefesh Yehud.
אנחנו אומרים תודה לכם, אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, שימשיך לתת סייעתא דשמיא, ויעזור לנו ויתן לנו כוח להיאבק ולשמור על ארץ ישראל. We say thank you to each and one of you, and we say thank you to Hashem for and pray to continue to give us the strength to safeguard ארץ ישראל. תודה רבה לכולכם. שבוע הבא, next week, 5 o'clock, 5, פה, בעזרת השם, להתראות. כל מי שרוצה, א', תיקחו מדבקות, ונוער ריבונות, כל הנוער מתבקש לבוא כאן לשולחן, ואם כבר עוד פעם אנחנו אומרים...